שם, זה ודאי לא יצפות לי בלב באמסטרדם. הסריטות נשארו מאחור, ואותך רק נותר לי לזכור, זיכרונות שקופאים באמסטרדם, ועדיף מאוחר ממוקדם. אז יכולת בקלות לעזור, שצריך גם לחזור, אבל לא, לא צריך כבר לנטור, כי יחזור משם ילד גיבור באמסטרדם. ועכשיו את תתחילי לחשוש ותשובי להיות בת אנוש, כי יצאת לי מהראש ויש עוד פסגות לכבוש חוץ מאמסטרדם, ועדיף מאוחר ממוקדם. וגם זה יעבור באמסטרדם.